אנחנו דור של שפע, ארץ זבת חלב ודבש. אז למה להשמיד טונות של חלב תוצרת הארץ כל שנה? איפה הערכים שלנו? השבוע עמדתי מול מדף מוצרי החלב בסופר כמה דקות והתלבטתי עם אשכרה לקנות גבינה צהובה ב-42 שקל. ובטח כולכם כמוני נתקלתם במחסור חמור מאוד בחלב ושמנת להקצפה. זה היה כמו זהב בשוק השחור. אתם יודעים איזה הודעות רצו אצלנו בקבוצת וואטסאפ של נשות היישוב? זה מה שקורה כשכמה מונופולים שולטים בשוק החלב, דואגים שיהיה מחסור כדי להעלות מחירים וגוזרים רווח ענק מכולנו. מהאנשים הפשוטים, מהרפתות, מהעסקים הקטנים ומכל אחד מאיתנו, האזרחים במדינת ישראל. כולנו יודעים שהדרך להילחם ביוקר המחיה היא לפרק את מועצת החלב, שבשורה התחתונה דואגת לכך שלא תהיה תחרות בישראל, ואת התוצאות של זה כולנו משלמים בהרבה מאוד כסף בסופר. לא כיף. הגיע הזמן שינוי. לייעל את משק החלב, לפתוח את השוק לתחרות, לפרק את מונופול המחלבות הגדולות. סמוטריץ', לך על זה. האנשים האמיתיים מאחוריך. כל פעם שמנסים לעשות רפורמה במדינת ישראל, יש התנגדות עזה של קבוצת כוח קטנה ומסוימת שתאבד את הרווח שלה מהמצב הנוכחי. במקום להסתכל על מעל 7 מיליון ישראלים שאשכרה ירוויחו ממנה. חלאס! העם מצפה מנבחרי הציבור לשמור על עמוד שדרה יציב מול הקרטלים ולבחור סוף סוף בעם, הבוחרים שלכם.